אז אחרי שעה ועשרים של ירידה לא צפויה, חשבתי זה 5 דקות, הגעתי למערה הגדולה, שהיא למעשה מקדש הירח. והנה היא, והיא משעממת. יש משהו בפנים? יש פה ערכת נסיעה לאנשים פצועים. איזה יופי. הם ממש חשבו על הכל. האינקה האלה. אז זהו. שעה ורבע. בשביל ביקור של 3 דקות. ועכשיו הם אפילו לא נותנים לי להשתהות. ישר. לכו מפה. לכו חזרה. ועכשיו אני צריך לטפס את הכל. נדמה לי שזה דרך אחרת, אבל אני לא יודע איפה אני בדיוק. אני חושב שירדתי די הרבה, יותר נמוך מהמצ'ו פיצ'ו. אני שומע את הנער, אז כאילו, אמור להיות די קרוב. ועכשיו אני צריך לטפס. ולפי השלט פה אני אגיע חזרה למצ'ו פיצ'ו. ייי! anyway, אבל עדיין נחמד פה. יש פה טרסות, הפתעה. ודי ירוק פה, ממש מוריק. ואין פה אף אחד. ממש אין פה אף אחד. לא היה אף אחד כל הדרך. אז עכשיו אני חוזר. זהו, דרך אגב, אם מישהו מכם רוצה לעשות את הדבר הזה, אני לא ממליץ, אבל אפשר. צ'או.